אורי כהן, שלום. שלום. באמת אורי כהן של חצי העונה השני היה מאוד שונה מאורי כהן של החצי הראשון של העונה. גם היה רעש, יחס שונה מהקהל. כן, החצי העונה בתחילת העונה שעברה, הרבה דברים לא הסתדרו, גם מהבחינה האישית אצלי, הרבה דברים בראש שלקחתי אותם למשחק, שבא מאמן חדש שתמך בי ונתן לי את הדברים שאני רוצה והצליח לי. ובאמת הרגשת את היחס השונה מהקהל? כן, היה קטע לא נעים עם המשפחה ועבר, זה נגמר. זה מבחינתי, זה לא חושב על זה יותר. וזהו, אני של קטמון, אני אוהב את הקהל הזה מאוד. עושה רושם דווקא שהאירוע ברמלה השפיע עליך באיזושהי דרך דווקא לטובה. אתה יכול לספר איך זה קרה? קודם כל, זה משהו שיושב ליד עכשיו. אלימות זה דבר הכי מגעיל שיכול להיות, סליחה על המילה. וכן, החלטתי לתת יותר את הנשמה ואת הלב, מה שהקהל הזה רוצה ודורש, ומי שרוצה להיות במועדון הזה צריך לשחק עם הלב, וזהו. בעונה וחצי לפני שחזרת אלינו, שיחקת רק 4 משחקים. כמה זה השפיע עליך? זה היה מתסכל? וואו. זה ששיחקתי במועדונים גדולים, אבל זה עדיין לא שווה שאתה יושב על הספסל ואוכל את עצמך, כי מי שמכיר אותי יודע שאני רק רוצה לשחק, אם צריך גם לא יודע מה בשביל לשחק, כן, זה מאוד השפיע עליי, גם עליתי במשקל, זה השפיע עליי גם בפתיחת העונה שעברה. וכושר גופני לקוי, אבל זהו, זה עבר. התבגרנו, התחשלנו, וקדימה. בתחילת הקריירה היה נראה שאתה בדרך הנכונה לליגת העל. שיחקת במכבי תל אביב ובהפועל פתח תקווה, אבל זה לא התממש כל כך. עשיתי הרבה טעויות מבחינה אישית. אני במכבי תל אביב הייתי נחשב הבטחה יותר משחקנים כמו דור מיכה, ואני הרסתי לעצמי, אוי, צריך לחיות אורח חיים ספורטיביים שלא הייתי עושה את זה, ואני לא מתבייש להגיד את זה. אבל אני עוד צעיר ואני מאמין שאני אחזור. מקווה. ב-2011 היית להיט ויראלי בפייסבוק. אתה רוצה לספר לנו על זה קצת? משהו קטן? אל תעשו קעקועים עד שלא תבדקו את זה הרבה פעמים, הרבה פעמים במילה. תשמע, יש אנשים שלא מכירים את זה, תסביר קצת, תספר, תפרט מה קרה שם. הלכתי למקעקע והוא אמר לי ככה לכתוב, אני מודה, ולא בדקתי, ואמרתי שבדקתי, ובכלל לא בדקתי, והייתה חסרה אות בביפור. ועד היום לא שוכחים לי את זה, אני עובר בקניון, בזה, מה עם הקעקוע, מה עם הזה, ו... זה אסון. מסקנה? אל תעשו קעקועים. לטריוויה, לסיום, יש 3 שאלות. הראשונה, מה השער היחיד שכבשת בקטמון? נגד ביתר רמלה. כמה נגמר? 1-0. אתה זוכר את מי הביאו כמגן שמאלי כשעזבת בינואר 2014 להפועל תל אביב? עודד אמיתי. טוב. ויש עוד אחד? דד אמיתי זה באמת התשובה, אבל יש עוד אחד? היה אחד גם גבא עם משהו, אביאל. לא, קשור לאחד מהשחקנים שלנו. לא יודע. ברוכיאן. אביתר. צודק. אוקיי, שאלה אחרונה. בעונה האחרונה, מי שיחק לצדך הכי הרבה משחקים כמגן ימני? וואו, היה גם את בן אוזן וגם את ינון, ונראה לי... וואו, זה נראה לי חצי-חצי. את האמת שבן שיחק 6 משחקים יותר מינון. כן, עד שבא פרדי. בן שיחק 18 משחקים וינון 12. שאלה קשה היא בטח. תודה רבה. תודה רבה לך.